היה פעם, רבי לוי יצחק מברדיצ'ו ועליו השלום, היה מתפלל. ביום הכיפורים היו באים אנשים להתפלל איתו, רבים. היה צדיק יסוד העולם, רבי לוי יצחק מברדיצ'ו, רק להזכיר את השם שלו. אהבת ישראל שהייתה לו, הקו זכות שהיה בו, זה משהו שלא נתפס, סנגורן של ישראל, הוא היה מוצא בכל יהודי קו זכות. הוא פעם ראה יהודי אחד. אז הוא ראה יהודי אחד שעם תפילין, הוא יוצא החוצה ומסרק את הסוס שלו עם התפילין, עם המסרק. מה אנחנו היינו אומרים? תראה איזה פרא אדם. עם התפילין הוא מסרק, מה אמר רבי לוי? בוא שעונה, תראה איזה בנים יש לך. אפילו שהוא מסרק את הסוס, הוא לא מסוגל להוריד את התפילין. כך הוא אמר. הוא פעם בא להתפלל תפילת שמונה, תפילה ביום כיפור, אז חיכו לו וחיכו לו, לא מבינים למה אותה שנה כל כך מחכים לו, ואותה מדי מחפש לראות שהוא הכי נמוך מכולם. כל יהודי מעליי, אתה מדי מוצא איזה משהו. אז הוא אומר, אז אותו שנה חיכו לו וחיכו לו, והוא התאחר. אז העיז השמש אחרי התפילה, לשאול את הרב, הרב, מה קרה השנה, מחילה? למה הרב כל כך, הציבור חיכה? אני אגיד לך את האמת, באתי לבית הכנסת, וראיתי יהודי ביום כיפור עכשיו אוכל סנדוויץ'. אמרתי לו, יהודי, אתה יודע שכיפור היום? אמר לי, כן. והמשיך לכו ונתן עוד ביס. כן, נתן. אומר, לא יכולתי להבין איך אני פחות מהיהודי הזה. ולא יכולתי להתפלל. אבל כשראיתי בעצמי והתבוננתי, אמרתי, אתה יודע מה? הוא יותר גדול ממני. אם אני הייתי מעיז לאכול ביום כיפור, לא הייתי מעיז להתקרב לבית כנסת ולראות פנים של רב. והוא עם כל זה אומר את האמת וממשיך לאכול. שאדם גדול. כך אמר רבי לוי יצחק מברדיצ'ו עליו השלום.